מה אתה מבקש לי, דובי וייטמן? תיקח אותי לאומן. הוא רוצה לנסוע לאומן. הוא מקבל את זה, לא יאומן. עם כל המשפחה, חבר'ה איפה הכפיים? לבלב אחד. זוכר אז בראש השנה נפתחה לנו דלת, הייתה בהירות לתמיד היא נשארת פתוחה, וקרוב הוא היום בו נדע טעמה של שלווה. בשביל לא רחוק מהרבי שלנו צעדתי, הלב שם נפתח ויכולתי לשיר לי מעט, מחשבות נהפכו למילים ודיברתי לאט. כן, אתה פה איתי, אתה אבא שלי, לך אספר סודותיי, הם היו נסתרים, התחבאו כה עמוק מפניי. טיבקי נולד לפני קרוב לשבע שנים, הוא אובחן כסובל ממחלה מאוד נדירה הפוגעת במרכיב העצם. הרופאים בזמנו הרימו ידיים ולא נתנו הרבה תקווה וכוח להמשיך לגדל אותו. המחלה שחיזקי סובל ממנה היא מחלה מאוד נדירה בעולם. כל נגיעה לא נכונה עלולה לגרום לנזק שהוא בעצם שבר בגוף. חיזקי מחובר לצינורות במשך הלילה כדי לנטר אותו ולשמור על מצב תקין. במשך היום הוא זקוק להרגשה צמודה 24 שעות. חיזקי היה בעצם להגיע לפני גיל שבע כבן של רבי נחמן מברסלב באומן. כל החברים שלו בכיתה כבר היו שם וסיפרו לו על זה, מאוד מאוד רצה, וזה היה בשבילו חלום מאוד מאוד גדול. הללו! הללו! בצלצלי שומע! מה טוב שאמשיך לחפש ולשיר כל ימיי, בצלצלי צרור! עכשיו מנגן איזה שיר לי לא ידוע, צריך לנגן גם אם יש לך אלף שגיאות. כך ושוב אני שר אליך היום, שוב מחכה לי תשובה, לחפש ולמצוא, לגלות בתוכי אמונה. העולם הוא של שקר, אבל אני בטח שלך.